בר יוחאי יסוד עולם. נמצאים אנחנו בתקופה ממש כל עם ישראל צריכים ישועה, ואין לך ישועה יותר גדולה בגרסת הזוהר הקדוש. כל אחד ואחד יתאמץ וישתדל כל יום לגרוס כמה דפי זוהר שבעי ספר יפקו מגלותה על ידי שגורסים זוהר מתמתי כדירים מעל עמו ישראל. כל אחד שומע אותנו, ייקח זוהר, לא משנה עם פירוש, בלי פירוש, רק הגרסה עוזר לעצמו ועוזר לעם ישראל. וזכות הספר הזוהר והלימוד בו בעזרת השם אנחנו נצא מכל הגזרות הקשות ונזכה גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. נפשי אליך אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך